דברים כאלה לנו אין. נראה לי שאין לנו את הדבר הזה. אני לגמרי בטוחה שאין לנו את הדבר הזה. אבל אנחנו בכל מקרה נשחק. מוכנים למשחק? במה משחקים?
כדאי שתהיה מוכן, כי הנה אני באה. Thank you.
הרפואי בסוף לא עזר לו. אז החברים שלו צריכים לעזור לו לצאת מזה. יש לנו כאן מקרה חירום! עכשיו זה כבר בטוח, המשחק נגמר. אני אומרת לך שזאת לא דרך ראויה לחנך את התינוק הקטן. ואני אומרת לך שזה התינוק שלי. אני אחנך את התינוק שלי בדרך שאני רוצה. זאת לא הדרך הנכונה להכיל את התינוק. ואני אומרת לך שזה מה שהתינוק שלי הכי אוהב לאכול. לאן בדיוק התינוק שלי ברח? זה בדיוק מה שאני אמרתי. תינוקות קטנים לא בורחים מהאימהות שמתנהגות אליהם כמו שצריך. שהשיעור הכי חשוב לתינוק בעצם עוסק באוכל. רואה? התינוק שלי פיתח תאבון לקריאה. בסדר? קראת מספיק לעת עתה. עכשיו נאכיל את התינוק, ואז נלך למיטה, ואז שוב נאכיל את התינוק. שלך עבדה קשה. בישלה לך את האוכל, ואתה לא רוצה אותו? אז מה אתה רוצה? או, וואו. כן, אנחנו נהפוך למוסקטרים. אנחנו נהפך למוסקטרים תכף ומיד. (אז)
מגפיים, כובע וכפפות ניקח, את המוסקטר עם משקל לא ישכח, את כל האויבים נבריח במהרה, הם יביטו בספמים בי בהלה, את כולם יחדיו נרשים בלי שום בעיה, בכל פעם מנצחים, כן זוהי עובדה. דוב, אנחנו נדאג למשלוח בתוך זמן קצר. מוסקטרים, קדימה! היי, קדימה, קדימה, אסור לאחר, כולם לפעול לפי ההוראות שלי. ולמה את חושבת שאת האחראית כאן? הסיבה הראשונה היא שאני הכי חשובה, והסיבה השנייה היא שאני דרטניין. מי? מי אמרת שאת? אני הגיבור, או מי אמרת שאת בדיוק? ואתה, מי אתה? או, אז זה מה שאת. טוב, אז זה ממש לא מי שאת, ממש לא. אוקיי, אני הכי טובה כאן. הכי טובה בלהיות שום דבר. ומי את בכלל? אז מה? מה זה? מה את חושבת לעצמך? מי את חושבת שאת? זה לא נכון. אין שום דבר. מי כאן דרטניין? דוב מחכה ואנחנו לא מצליחות להסכים על זה? את צודקת, אנחנו קוראות לעצמנו המוסקטרים. איפה המתנות? ולאן החבר שלנו הלך? בטח להילחם בשביל כולנו עכשיו. בואו נלך יחד לעזור לחבר שלנו. היי, אדונים נכבדים, ראיתם כאן במקרה מוסקטר? ראיתם אותו? אז מה בדיוק קרה? זהו בהחלט דרטניין האמיתי. את רואה? אין ספק שאני גידלתי גיבור אמיתי, ואת אמרת שאני עשיתי הכל באופן שגוי. היי, אדוני, תרחיק את הכפות של המוסקטר שלך. המוסקטר מכיר היטב את השיטה, אומץ טוב יותר מכל לבוש נפלא. תזכרו להתרכז בכל רגע, שהחרב ביתכם אין שום פגע. אנו פה מאוחדים, זה לזה עוזרים, כך ביחד לא נופלים, אנו חברים. היי, אתה, נושא החרב, בוא תיכנס. מתכננים לברוח לאיזשהו יער ממש רחוק? למקום שבו שלושת הדובים צוירו.
שיערתם אותם בצבעי המים? אקספרסיוניסטים? אימפרסיוניסטים? אז אני אבוא איתכם. אני בעלת הבאה מלאה ותמיד מעוררת השראה. הנה! תראו, אני אמנית מיומנת, מלאה בסיכות. לא, שלא תעז! אתה אפילו לא יודע כמה אני חזקה. אני גמישה, חסונה, או מתאוששת במהרה. אני כן ועשיתי את זה. הרמתי משקולות כבדות, ובין רגע... והדבר הכי מדהים בי, הוא שלא משנה מה אני עושה, אני אף פעם לא מתעייפת. פעם אני עקפתי את העולם כולו וחזרתי. אפילו לא עצרתי. אתה יודע מה אני עשיתי? וואו, וואו, וואו! כן? משהו נכנס לתוך הנעליים, וכפות הרגליים שלי נפגעו. אני לא יודעת איך כל האבנים האלה הצליחו להיכנס פנימה. של אינדיאנים אני לא בשבילי. אתה ראית את הפירמידות במצרים העתיקה? העיצוב המפורסם שלי. הארמון הזה שלי. ראית את מונה ליזה בפריז, במוזיאון הלובר? אני דגמנתי בשביל היצירה הזאת. זה מצחיק! אם אתה היית מדגמן, הדיוקן שלך בסופו של דבר היה נראה כמו ריבוע, כן, הריבוע השחור. ואני מקור אינסופי, שנותן השראה ללא הפסקה. אני טבחית ממש נהדרת, ואני אפילו יכולה לאפות עוגת שכבות מדהימה עם מרשמלו ופטריות. ואני יכולה... אופס, זה שום דבר. הצלחתי לחבות שריפות יער גדולות הרבה יותר מזאת.
מה? אתה מפחד מדובים? אני לא מפחדת מדובים, אפילו לא מדוב קטן. זה מפני שאני מאוד קשוחה. אז הוא מפחד ממני. הוא לא יכול להתפרע כשאני בסביבה. חסר משמעת? פליק לפינה. חסר משמעת? פליק. לא תקבל היום כינוח. חסר משמעת? ופליק. טוב, יקירי, אני אתנהג יפה עכשיו. איי, ילדה טובה. אתה יודע מה? קשה כל כך לשקר. בואו נפסיק לשקר מעכשיו. אנחנו צריכים להשתמש בדמיונות הנפלאים שלנו. אז כבר סיפרתי לך את הסיפור שבו אני טס על הירח כשאני רוכבת על כדור תותח? צריך עזרה? אז טוב, ביי ביי! שיהיה לכולם יום טוב! שמחר אני עוזבת.
בסדר, אני מסכימה. אשאר עוד לילה אחד. כמו בסרט, בו אין לדעת את הסוף. מי יודע, מי ידע? מתגלה בסרט טוב, מה יעשה הדור? הגדול ושפע הרפקאות, מי ידע מה סוף העלילה? כמו בסרט טוב, יש לי בחיים סרט טוב. התינוק שלי מרגיש עייף אחרי השחייה? ואתה בטוח שלא הצטננת בטעות, אהוב שלי? אל תדאג, מתוק שלי! אמא תטפל בך היטב תכף ומיד! Yeah!
ברופא. תראה את זה! איזה תינוק
ילקוט קטן וסעיר שלי. או, במה אתה משחק? זה פלסטלינה? או, צריך ללוש את הבצק הזה. וואו! אבל אני יודעת את מילת הכסף הנפלאה בעולם. תן לי. נקייה לגמרי. יותר טוב. הנה, זו קופתה ששוקלת טונה. Ha ha ha!
אוי לא, שוב הוא יהיה עצוב. אני ידעתי, הוא עצוב. ואין פלא, זה דבר ממש מיושן. כן, זה לא מכשיר מגניב בכלל. והוא נראה כמו מישהו שנראה לו טוב. בדרך הזאת הוא לא יגיע רחוק כל כך. אבל זה לא נורא, מתקן הכל במהרה. טוב, בואו נעשה את זה. עכשיו אתה יודע מה צריך?
ללמד דוב ישן תעלול חדש. חבל. להעביר כמו ואן גוך. דוב! נראה לך מוכר? זה לא דומה לך? במה אני יכולה להשתמש ביצירת המופת שלי? מסתכל מסביב, רעיונות יצוצו התמונות.
צבעוני שלי. שכחנו לעשות אותך צבעוני ויפה. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. צבעו אותו, צבעו אותו כהוגן, חברים. אשב לי איפה שאכפוץ, אשחק במה שבא לי ואוכל לי ממתקים. זה יום חג ויום שמחה לי. לי בכלל. אני אקש את הכל בתוך שנייה. מקשטים!
רק עוד אחד. לא, זה לבנים. בנים, זה בשבילכם. חג מולד שמח. שנים, חג שמח לכם! לא, זה לסנאים בלבד. וואו! יש לי המון אנרגיה! תראו כולם! אני עייפה כל כך. תראו מה אני יודעת לעשות, אברקדברה! קזום, שזם! וואו! פשוט חגיגה אחת גדולה! וואו! והמתנה הזאת למי מיועדת? זאת מתנה לדוב! שווה הדוב תצפו, זה ממש פשוט. עכשיו נס...